ערב טוב, אחי. פיצה בוז'י. כך, זה הקבלה שלך. מה? זה המחיר? כולה פיצה בוז'י רכה עם פטריות, למה כל כך יקר? אחי, הזמנת אקסטרה מחנץ? אין מה לעשות, משלמים על זה ביוקר. כך, תודה. רגע, מגיע לך עוד משהו. מה? אני לא הזמנתי את זה. אחי, זה מה שבחרת. אבל אני לא רוצה את זה. זה מגיע ככה, קומפלט. ציפי לבני? זה מה שהבאת? לא יכולת להביא איזה לחם שום תבלינים, משהו שיש לי מה לעשות איתו? אחי, זה בא ביחד. וגם אין מצב שאני חוזר איתה. אם הייתי יודע, הייתי בוחר משהו אחר. איך נתקעתי איתך עכשיו? כבר היא הורסת את הבית. איך נתקעתי איתך, ציפי?